לקראת סוף פרק ד', אמנם תם ירידת שורש חוכמה למטה, במקום שורש הבינה וכולי, הוא לכמה טעמים. האחד הוא, לפי שכשהיא קרובה לשורש כתר, אינה יכולה להאיר, ואורה מתבטל באור הנמשך מן הכתר. ועוד כי צריכה היא להתקרב למטה, כדי שתוכל הנוקבה שבכתר לקבל תחילה ממנו כנ"ל. וזהו גורם קריבת השורש אליה מדרגה אחת, יותר מקרובת הזכר שבכתר אל שורשו. כבר נזכיר את הסוגיה שאנחנו אוחזים בה פה. התחלנו בעצם מהפעם הקודמת, מפרק ד', סוף מתי ולמתי, הוא מדבר למעשה על התהליך שקורה למעלה יותר, לא בירידת האורות מהאק, מהמלכות של האק לעקודים, אלא מה קורה בשורשים. ואחד הדברים שקורים שם, שהם מיוחדים שם, זה שיש הבדל בין הירידה של הכתר למטה לבין הירידה של החוכמה. זאת אומרת, הכתר הוא יורד בסוג של דילוג כזה, הוא יורד את כל המדרגות בבת אחת, והחוכמה היא יורדת בשלבים, היא יורדת הכל מדובר על השורשים למעלה, אבל היא יורדת משורש החוכמה לשורש הבינה וכולי. ועכשיו הוא מסביר את הדבר הזה, למה החוכמה צריכה לרדת במקום שורש הבינה ואחר כך בכל שאר המדרגות. אז הטעם הראשון הוא בגלל שכשהיא קרובה לכתר, אז היא לא יכולה להאיר מרוב העוצמה שיש בכתר, ולכן היא בעצם צריכה לעבור איזשהו תהליך יותר הדרגתי, אפשר לומר, כדי שהיא תוכל להאיר. זאת אומרת, אם היא תישאר גבוהה מדי, היא תתבטל והיא לא תוכל להאיר את האור שלה, ולכן היא יורדת בשלבים עד שהיא תוכל להאיר את ההערה שלה. ועוד, כי בארנו כי לעולם השורשים אינם נמנעים מלהשפיע למטה, ביות התחתונים רוצים לקבל. לכן, שורש הכתר אינו נמנע מלהשפיע למטה, כל זמן היותן זון חוץ מן הכלי שלהם. ואם כן, אין החוכמה יכולה להשפיע. ולכן, כאשר תתרחק החוכמה ותרד למטה במקום הבינה, אז יישאר המקום שלה פנוי, ואז בעוד שהשפע הנשפע משורש הכתר ממלא אותו מקום בחלל הפנוי, אז החוכמה היא משפעת למטה. נמצא כי אז גם אם הכתר משפיע, אינו מבטל הערת החוכמה. אבל יש פה בעצם עוד משהו, הכל קשור לשורש אחד, שהוא ההבנה של ההבדל בין הכתר לבין החוכמה. כי מה שקורה זה שנזכיר רק את העיקרון, אנחנו עכשיו מדברים על השלב שבו האורות יצאו מהכלי של הכתר ועלו למעלה לשורשים. עכשיו יש לנו אורות זון של הכתר שהם בלי כלי. ובמצב הזה
הכתר העליון שנמצא בשורשים למעלה, הוא כל הזמן רוצה להשפיע. כמו שהוא אמר, אין הפסקה מהזמן שבו הוא רוצה להשפיע, כל עוד התחתונים רוצים לקבל. ואם כן, אז אם הכתר רוצה להשפיע, החוכמה לא תוכל להשפיע, כי בעצם שוב הכתר בעצם יתפוס פה בעצם את כל המקום. לכן מה שקורה זה שהחוכמה תרד למטה. זה מה שאנחנו עכשיו רוצים להסביר, למה החוכמה יורדת למקום הבינה וכולי. החוכמה יורדת למקום הבינה, היא מתרחקת, ואז במקום הפנוי, כאילו שהיא משאירה, הכתר יכול להיכנס לשם ולהשפיע, והחוכמה תמשיך לרדת למטה, אבל בצורה הזאת, הכתר, כמו שהוא אמר פה במשפט האחרון, כי אז גם אם הכתר משפיע, אינו מבטא להערת החוכמה. כלומר, כיוון שהכתר עכשיו היה לו מקום פנוי איפה שהחוכמה הייתה, אז הכתר ירד לשם, אז הוא כבר ירד קצת ממדרגתו, ולכן עכשיו, גם אם החוכמה תהיה מתחתיו, הוא כבר לא יבטל אותה. זאת אומרת, כל עוד הם היו למעלה, אז הכתר היה בכל עוצמתו, והחוכמה בעצם מתבטלת אליו לגמרי. וברגע שהחוכמה יורדת לבינה, הכתר יורד למקום של החוכמה, ואז הוא יכול להמשיך להשפיע את ההשפעה שלו, אבל בלי לבטל את החוכמה. חוכמה תוכל להמשיך להשפיע את ההשפעה שלה. ואומנם, ירידת החוכמה למטה לא תפסיד הערתה והתרחק מן המעציל מדרגה אחת כנל, ומזה הטעם, אחר היות הכתר העליון ממלא אותו מקום החלל שהייתה בו החוכמה. כי בשלמה אם היה נשאר שם מקום פנוי בחלל, היה נפסק האור מן המעציל החוכמה, ועד רבה הייתה מפסדת החוכמה. ויותר טוב היה להישאר במקומה. למטה שאור הכתר ממלא מקום החלל ההוא, יש דרך ומעבר אל האור המעציל להשפיע בשורש החוכמה, ואינה מפסדת כלל. זאת אומרת, אם החוכמה הייתה נשארת למעלה, אז היא הייתה מתבטלת לכתר, אבל לפחות הכתר היה משפיע אליה. עכשיו, שואל הארי, לכאורה עכשיו החוכמה ירדה, אז היא מפסידה לגמרי, כי יש פער בינה לבין הכתר, שזה המקום הקודם שבו היא הייתה, אז היא לא יכולה להשפיע. התשובה היא, כמו שאמרנו קודם, שכיוון שהכתר יורד לתוך המקום שבו הייתה החוכמה, אז אין באמת עכשיו חלל, אין מקום פנוי שבאמת עושה את הפער בינה לבין הכתר, אבל מה שהרווחנו זה שהכל ירד. החוכמה ירדה לבינה, הכתר ירד למקום שבו הייתה החוכמה, הירידה שלו גורמת להחלשת האור שלו בצורה כזאת, שעכשיו החוכמה כבר לא מתבטלת מהמקום שלה, והיא יכולה להמשיך ולתת גם את ההשפעה שלה למטה, בהמשך השורשים של הפה של אק, בתחתית, במלכות של אק, ומשם זה יחזור חזרה לעקודים, וזה יחזור לכלי של הכתר, כפי שתכף נראה בסוף המהלך הזה, כן, שאנחנו נמצאים בו עכשיו, שזה התיאור של מה שקורה למעלה בשורשים. והנה, אחר שקיבלו זון מן השורש חוכמה גם כן, זון זה
זון שהיו ב, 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 בתוך הכלי של הכתר, ועלו למעלה עכשיו ל, ל, לשורשים של המלכות של האק. עכשיו גם החוכמה יכולה לתת להם, גם הכתר יכול לתת להם. אז אינם צריכים לנק עוד. ואז יורדים זון בכלי שלהם. ואז שורש החוכמה נתעלה, או שגרסה אחרת נתגלה במקומה, וגם שורש הכתר אוסף חלק אור אליו, ואותו הכתר שבסוף השורשים אינו מקבל רק חיות הצריך לו לבד. ואתה נקרא בחינת מתי בכתר אל הכלי, כי חזר האור בכלי שלו. אמנם שורש כתר עליון נקרא לא מתי למטה בעקודי, הרי העלינו מכל זה שהאור שבכלי ראשון נקרא כתר, ואין בו רק אור החוכמה, כי אור הכתר נשאר למעלה בסוף השורשים, וזה סוד כולם בחוכמה עשית. אנחנו בעצם עכשיו חזרנו למקום שבו היינו קודם, רק הבנו קצת יותר מה קורה למעלה. זאת אומרת, בוא נלך לשורה התחתונה. שורה התחתונה זה שהאור של החוכמה נכנס בכלי של הכתר, שזה בעצם התחלת היווצרות הכלים בעולם העקודים. עולם העקודים, זה כמו שראינו, זה בעצם כלי אחד שמחולק לשנתות, אבל מעולם העקודים אנחנו מדברים על כלים. אבל הכלים האלה הם מתחילים מכלי הכתר, אבל אור הכתר הוא נשאר למעלה. למעלה הוא בעצם נמצא בשני חלקים. החלק התחתון שלו נמצא בתחתית השורשים ש, ש, של, ה, של המלכות של האק, כן, של, ה, של הפה של האק, ולמעלה האור העיקרי של הכתר הוא בכלל נמצא בלמעלה של השורשים. כלומר, הכתר עצמו, האור המרכזי שלו נמצא בשורשים למעלה, אבל יש אור שלו, חלק מהאור שלו, המלכות של האור שלו, היא נמצאת בתחתית השורשים למטה, אבל בכל מקרה, שום דבר מהאור שלו לא יורד לתוך הכלי שלו. מה שיורד לתוך הכלי שלו, זה רק האור של החוכמה. זאת אומרת, יש הפער הזה שיש בין הכתר לחוכמה, שראינו אותו עכשיו, איך הוא מתרחש בעצם למעלה בשורשים. כי החוכמה יורדת ככה בשלבים, וכדי לא להתבטל מהעוצמה של הכתר, ואז היא מצליחה בעצם להגיע עד למטה, עד לשורשים של המלכות של של הפה של האק, של המלכות של האק, ומשם האור של החוכמה יורד ונכנס לתוך הכלי של הכתר, ומשם זה ימשיך כל ההמשך שלמדתי ולומדתי, שבעצם כבר ראינו אותו וכאילו חזרנו אחורה. מבחינת המסמת, מבחינת המבנה פה, אנחנו ראינו קודם את כל המתי ולא מתי שמתרחש בעצם בתוך העקודים, ולקראת הסוף הוא קצת חוזר איתנו כביכול אחורה, כדי להסביר מאיפה כל האור הזה הגיע, איך נעשה ההבדל הזה בין החוכמה לבין הכתר, באופן כזה שהכתר נשאר למעלה, האור של הכתר נשאר למעלה, והאור של החוכמה ירד לתוך הכלי של הכתר, שבעצם הוא מתחיל את בניית הכלים בעולם העקודי.
בסדר? צריכים לשמוע אותי למרות ה... כן, שומעים מצוין. אז אם אני הבנתי נכון, אז כאילו כן. השלב, אם הבנתי נכון, אז כן. השלב הזה זה למעשה כאילו אמור להיות בראש הפרק, כביכול. נכון. אוקיי. אני לא יודע להסביר, אני לא יודע להסביר למה הוא מסדר את זה בצורה הזאת. אבל כיוון שזה מתי ולא מתי, אז הכל פה כל הזמן באיזה מין תנועה כזאת של רצו ושוב, אז הוא כאילו רץ, הוא רץ למטה והסביר את כל העניין, ואז כביכול חוזר ומסביר את מאיפה זה התחיל, מאיפה כל זה התחיל. אז אני לא יודע להסביר למה הוא בנה את זה ככה, אבל זה המבנה של לכאורה, זה המבנה של הדברים. אז סתם באופן רעיוני, כאילו, אם אני מבין נכון, אני כן. אומר באופן רעיוני, אם אני מבין נכון, אז כמו ש, כאילו, נגיד בזכות ענווה שקונים תורה וכולי, אז פה כאילו למעשה בזכות ההנמכה, זה מאפשר קבלת האור, נכון? כן. זה בעצם עיקרון שאנחנו רואים אותו כל הזמן. זאת אומרת, ברגע שהאור גדול מדי, המקבלים לא יכולים לקבל אותו, כי הם כל כך מתבטלים, עד כדי כך מתבטלים מפניו, שכבר אין להם בכלל מציאות מעצמה. אז אם האור שהם מקבלים קצת יורד, אז עכשיו הם במקום שבו הם יכולים לקבל אותו בלי שהוא יבטל אותם. זה למעשה, ולכן זה הכרחי שהכתר יישאר למעלה, ורק האור של החוכמה הוא ייכנס לתוך הכלי של הכתר. כן, יש לנו עוד כמה דקות, אפשר להתחיל קצת את הפרק A. נמשיך את אותו מהלך למעשה עד סיום הפרק ועד סיום השער הזה. עם עוד קצת פירוטים. ואתה, אחר שהוא מתי בכתר, צריכים אנו לבאר מציאות לא מתי בחוכמה ובינה. נודע כי כל האורות שבחוכמה ובינה הם עולים בכתר, והיות הזון שבכתר במקומה כנ"ל. זה תיאור של מה שבעצם ראינו בפרקים הראשונים. הנה כבר בארנו שיש ה' אורות בשני כלים. כי בכלים של חוכמה יש זון, ובכלי של בינה יש זון ובן, עם חסד ענל. אני אזכיר רגע, לפני שאנחנו מתקדמים, אני אזכיר, הוא אומר שהזכרנו, רק אני אזכיר איפה הזכרנו. יש פה לפעמים דברים שדווקא טוב שחוזרים עליהם. ראינו שבכלי החוכמה יש מפגש, בכלי של הכתר, יש מפגש בין הרשימו של הכתר לבין האור של החוכמה, וזה למעשה יוצר זון. זאת אומרת, החוכמה הופכת להיות נוקבה. הרשימו של הכתר זה הזכר, והחוכמה היא בעצם הנוקבה, וככה יש זון שנמצאים בתוך הכתר. אחר כך ראינו שיש את אותו זון, יש גם בתוך החוכמה, יש את הרשימו של החוכמה, נכנס האור של הבינה, וביחד הם יוצרים זון. הרשימו של החוכמה הוא הזכר, האור של הבינה שנכנס לתוך הכלי של החוכמה, הוא בחינת נקבה, ויש פה זיווג. בכלי של הבינה, מזכיר לכם, שמה אמרנו שאי אפשר, לא יכול להיות שמה זיווג, ולכן מה שקורה זה שהם מקבלים מהזיווג שהיה בחוכמה, הם מקבלים אור
שנכנס אליהם לתוך הכלי של הבינה, ואז נוצר שם, שם יש זום ובן, שם יש את החסד שנוצר מהזיווג הזה שיש בבינה. אז זה התמונה שהייתה, שכבר ראינו אותה, ועכשיו הוא אומר, ועליית אלו תלוי במעשה התחתונים. לפעמים יעלו כל ה' אורות, ופעמים לא יעלו כי אם ד'. ואור החסד שהוא בן, הוא בן כי הוא כאילו תוצאה של הזיווג. הוא נקרא בן כי הוא תוצאה של הזיווג שיש בכלי הבינה. אז מה שהם מולידים זה חסד, זה בן. אז הוא בעצם החמישי, כי ככה בכל אחד יש זון, יש זון בכתר, יש זון בחוכמה, יש, אבל בבינה יש זון שמולידים את האור של החסד. אז לכן יש פה כביכול ארבע ולפעמים חמש. עכשיו יש פה דבר מאוד מאוד מעניין, שלפעמים יעלו כל האורות האלו, ופעמים לא יעלו כי אם ד'. ואור החסד שהוא בן, נשאר למטה בכלי של הבינה. אני אקרא רגע עד הסוף, ואז נגיד פה משהו, והנה בארנו למעלה, כי יש זון בכל אחד מאלו הגימל ראשונות, ונקרא יוד קי, יוד בזכר, היי בנוקבה. ראינו את זה, יוד קי בזכר, הרשימו של הזכר עם האור של האור, הרשימו של הכתר, עם האור של החוכמה, זה יוצר יוד קי. אותו הדבר אחר כך בחוכמה. יש רשימו של החוכמה, עם האור של הבינה, זה יוצר יוד קי. ודע, כי כל אלו האורות, כשעולים בכתר, לפעמים נכללים בנוקבה, ולפעמים בדחורה, ולפעמים קצתם בנוקבה וקצתם בדחורה. ודע, כי לעולם כשאין עולים אלא דלת אורות, אינם נכללים רק בנוקבה. עכשיו פה יש דבר מאוד מעניין, ככה, טיפה חשבתי על זה לבד, אבל רק כשראיתי את שורשי הים, אז הבנתי על מה חשבתי. כשהוא אומר שלפעמים עולים ד' אורות ולפעמים עולים ה' אורות, וזה תלוי במעשה התחתונים. אז מה הכוונה למעשה התחתונים? האם הכוונה שכאשר התחתונים הם בסדר, זה אנחנו, כשאנחנו בסדר, אז עולים, כל ה' אורות עולים למעלה, כי כשאנחנו בסדר, אז זה סימן שיש עלייה גדולה, וכולם רוצים לעלות למעלה ולהתחבר לשורש ולמקור שלהם, וכשאנחנו לא בסדר, אז האור החמישי נשאר למטה ורק הארבעה עולים, או שזה הפוך. או שזה הפוך, שכשאנחנו בסדר, אז אנחנו זוכים להשאיר למטה אור אחד אצלנו. ושאר האורות מסתלקים למעלה, ואנחנו מצליחים להשאיר אור אחד אצלנו. אז הדבר הזה שנוי במחלוקת גדולה בין האחרונים, בין אחרוני המקובלים. ככה מביא בשורשי הים, שרוצה לראות בפנים, יכול לראות את זה פה ממש על הפסקה הזאת פה אצלנו. הוא מביא שהלשם, והוא מביא עוד מישהו בספר שנקרא בית לחם יהודה, לא כל כך מכיר את הספר הזה בפנים, אבל הוא מביא אותו הרבה פעמים, הם סוברים כמו הצד הראשון, שכאשר התחתונים הם בסדר, אז כל האורות עולים למעלה. מי שחולק עליהם זה הכרם שלמה, הרב אליהו, הרב סולימן אליהו, שהוא אומר כמו הצד השני, שהוא אומר שכשאנחנו בסדר, אז האור החמישי נשאר אצלנו למטה, והארבעה עולים כי הם קשורים לעולמות עליונים, אבל האור של הבן, של החסד, נשאר אצלנו. ואז הוא מביא שורשי הים, לכאורה,
ראייה מאוד מאוד חזקה לטובת הדעה של הלשם והבית לחם יהודה מסוף הפסקה שקראנו עכשיו. כי מה כתוב פה בסוף הפסקה? שימו לב עוד פעם לשורות האחרונות. הוא אומר שכשהם עולים למעלה בכתר, אז לפעמים הם נכללים בנוקבה, לפעמים בדחורה, ולפעמים גם בנוקבה וגם בדחורה. ואז הוא אומר את המשפט הבא, ודא, כי לעולם, כשאין עולים אלא ד' דורות, אינם נכללים רק בנוקבה. עכשיו, לכאורה, אם הם נכללים רק בנוקבה, זה ודאי כנראה סימן, נקרא לזה, לא טוב. כי בסוף, בדרך כלל, אנחנו יודעים שלעלות לזכר זה מדרגה יותר גבוהה, או לפחות שיהיה גם בזכר וגם בנקבה. אבל אם הם עולים רק בנוקבה, סימן שמעשה התחתונים הם לא טובים. מעשה התחתונים הם לא טובים, אז קורים שני דברים. דבר ראשון שקורה זה שעולים ארבע אורות ולא כל החמש, זאת אומרת, כי אנחנו לא מצליחים על ידי המעשים שלנו, אנחנו לא מצליחים להעלות את כל האורות למעלה. אנחנו מצליחים להעלות רק את הארבע אורות הגבוהים, אבל לא את האור החמישי. האור החמישי, אנחנו לא מצליחים כאילו לדחוף אותו לעלות למעלה לעולמות הגבוהים, אבל קורה גם עוד משהו, שגם הארבע אורות שאנחנו כן מצליחים להעלות, גם הם עולים רק לנוקבה, והם לא עולים ל, הם לא עולים ל, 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 לזכר, הם לא מצליחים להתחבר ל, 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 לאור הזכרי שבכתר, אלא הם מצליחים להתחבר רק לנוקבה שבכתר, ולא מעבר לזה. זה לכאורה ראיה חזקה. לא הסתכלתי בפנים לראות איך מסביר את זה בכרם שלמה, לא הספקתי, אולי צריך לנסות לעיין בזה. על כל פנים, אז פה בעצם אנחנו שוב קצת חוזרים למבנה הרגיל שהכרנו אותו בהתחלה, בפרקים הראשונים של הזון שיש בכל הכלים הגבוהים של העקודים, זכר ונקבה, י' ק', שיש בכל אחד מהכלים האלה, ומה שהתחדש פה זה העניין הזה של מעשה התחתונים. אגב, יש פה עוד נקודה מעניינת, דיברנו עליה פעם, איך מעשה התחתונים יכולים בכלל להשפיע למעלה על העקודים. אז זוכרים, היה לו פעם, ראינו פעם הערה מאוד מעניינת בעניין הזה, אולי נדבר עליה פעם הבאה, כדי לא ככה להאריך ככה מעבר לזמן, אז נעצור פה, וסליחה על הטרטור, וסליחה פה על התנאים, על לא זה, אבל הכל ככה, הכל שווה כדי לעשות ולהתמיד, גם לשמח חתנים שמתחתנים בעת הזאת, חתן מהישיבה, משפחת מימון, היו שלושה חבר'ה מהמשפחה הזאת בישיבה, ואחד מהם שמואל התחתן עכשיו, והוא רצה להתחתן בעזה, כבר שכנע את המח"ט, ואת המג"ד, שרק החיילים יהיו ורק הקלה תהיה בלי משפחה, בלי כלום, אבל מפקד האוגדה לא אישר את זה, אז החתונה גלתה לפתח תקווה, אבל בעזרת השם שנזכה בקרוב ובלי איסורים, בעזרת השם לחתונות ולשאר דברים, וחבל עזה כולו וחבלי ארץ ישראל כולם, בעזרת השם לטובה ולברכה. תודה רבה. יישר כוח, ברוכים תהיו, בשורות טובות, בעזרת השם, כל טוב, שבוע טוב, בעזרת השם, להתראות, שלום, שלום. אני בטוח שזה גם השיעור עשה תיקון גדול לתחנת הדלק. לא, זה בעזרת השם, כן, בעזרת השם. דלק פז סיירים. טוב, אז כל טוב ולהתראות, שלום, שלום, שבוע טוב. עזרת השם, שבוע הבא, לא ידוע לי על משהו, החתונה, ההזמנה הזאת הגיעה אחרי השיעור הקודם, פתאום היה שינוי, לא משנה, כל מיני עניינים של התקופה,
בסדר, בעזרת השם. אז כל טוב ולהתראות. שלום, שלום.